לשפר אולי את הפועל חולון. שים לב למה שרמי אדר עושה, גיל, הוא שם את טיילור ברון על תמיר בלאד, הוא טוב לראות את תמיר בלאד חוזר. זה נחשב איבוד וחטיפה או... זה לוז בול. בלאד מקילומטר, תמיר בלאד, טווחנס. פולמן פעם ראשונה אנחנו רואים את זה. יופי של חטיפה של אורנס, ופנדין יוצא קדימה, זה שלושה מול שניים, יש לו את פטר בצד ימין, הוא מעדיף את אורנס. והפועל ירושלים משתחררת עכשיו מהלחץ של הפתיחה. ירושלים. איזה אתלט הוא, ג'וש אורנס. הודעות, כבר חוזרים. תוצאה נמוכה. הסירה הזאת מגיעה לגרשון, הוריד למטה לדונלדסון. חמש להיות תזרוק דונלדסון מול שניים. יופי, גרשון הולך למקומות, למקום פנוי. עמית גרשון במחזור שעבר סי קריירה של 14 נקודות ו4 שלשות כולן ברבע הרביעי. פעם הוא לא מחכה יותר מדי. פלדין לשלוש. פלדין מדויק. שוויון 15. 50 שניות לסיום הרבע הראשון. שדונלדסון, שעכשיו שימי למי שומר עליו, שומר עליו באטלר. וג'ונסון עם איבוד כדור, האם הוא משלם את המחיר כשפלדין עולה גבוה? משלם גם משלם. זה איך העסק זורם יפה מאוד בירושלים, הריצה למתפרצות, קודם כל פלדין כציפור. הנה בראון, שוב מגיע עד הטבעת, ג'ייקובן בראון סוחט את הפאול. פה ירושלים תחפש יתרון דו ספרתי ראשון הערב עם המסירה הנהדרת הזאת של אליהו, ופלדין קורא אותה מושלם. פלדין. 5 דקות להפסקה, עם הקרוס אובר, עם השלשה, וככה עושים את זה נכון. נכנסים לשלוש דקות האחרונות של מחצית, ברטי מור ויוגב אחרון יכנסו ביחד את זרקת השליך שהתאפשר. פלדין מרים את זה, איך הוא מת על הבנת הזאת, ג'קס פלדין. עוד פעולה הגנתית נהדרת, ועוד מסירה נהדרת של אליהו, ועוד שניים של פלדין. פלט, לא יכול לעבור את ברון. לא יכול לעבור את ברון, מוכשל שם אליהו, גייבה! מדויק ליאור אליהו! סוף שעון להתקפה ירושלמית. שבע לזרוך, יוגב, קרוס אובר, יוגב! כל הדרך משאיר לבלט פנוי לצלות! זאת הסיבה שהוא לא זרק! 16 הפרש, זה כבר כמעט ההפרש הכי גבוה שהיה לירושלים מתחילת המשחק. הסווינג לא פה, גיל. האם זה יהיה רשמי עכשיו? עכשיו זה רשמי, זה 19 הפרש! דונלדסון נתקל בחומה. סוף שעון, סווינג, זרוק, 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 בנקלאפ! סווינג, עוצר, יורה, מדייק, ג'ורדן סווינג, אולי האיש הזה מתחיל להתעורר כבר בדאבל פיגרס, אבל מי שומר? פרס פה. מרים! ימינה מדי. צ'וברוביץ' ותומאס ביחד לוקחים את הכדור החוזר, והנה לבנים יוצאים קדימה, חור בצבע, תומאס מגיע לקרס, על! מריח את השתיים! איך הוא לבד? אז זה לבד. ברון, מקבל, מסתובב, יוצא החוצה, לא זורק. סווינג מול תומאס, אוהב ללכת שמאלה, תומאס נותן לו וסווינג מוריד. נותן לסווינג. מקבל החלטות סווינג עכשיו. לשלוש ג'ורדן, סווינג מריח! את קטש, נקודות, כולן במחצית השנייה, מקבל את ההחלטות ונועץ עוד שלשה בסק זמן קטש. ואנחנו קודם כל אומר לשחקנים שלו שזה בכלל לא פונקציה של מי על הפרקט. מי שלא על הפרקט צריך לשחק פשוט. אומר, צחקו פשוט, צחקו את התרגילים שלנו, אל תסתפקו עכשיו, תחזרו לבסיס. פלדין, זו הצגה שלו היום. עם בלט, אליהו, תומאס, פלדין, בראון. כדור קשה, הולך לאיבוד, מתפרצת בצד השני, זה שלושה מול שתיים, הכדור לסווינג, עולה גבוה ולבד הוא מניח. ג'ונסון, שבע לזרוק. יופי של הזיצי של בוב, כדור נהדר, אבל יש שם ידיים ארוכות של הרבה שחקנים בלבן. פלדין. בטלר, מריט השלשה, בטלר, מדויק. צמד ההי, שמים פי על עוד ניצחון, למרות השתיים הללו של בראון, של ברון עם העבירה עליו. זה נגמר, 89-79, להפועל ירושלים. 10 הפרש, זה פחות או יותר מה שראינו פה לאורך כל